שרצה לראות את החלטת ממשלה, החלטת ראש הממשלה מאתמול, הקראתי לכם אותה. מי שרצה לקרוא ולראות את ההיתר בנייה, גם בפלאפון שלי, הראיתי לו. אני לא בודק את החוקיות של הדברים, אני מממש החלטות. ואני אומר עוד הפעם, אני מממש את ההחלטות. אני מבקש מכם, קחו את הילדים, לכו תעברו לצד שני של המדרכה, אל תפריעו לטרקטור לעבוד. אם אתם רוצים מחאה, כל מה שאתם מבקשים לעשות, לא לעבור על החוק. אם אתם רוצים שהטרקטור לא יעבוד, או שהטרקטור מחר יפסיק לעבוד, או שהקרווילה תצא מפה, יש דרכים לעשות. הסברתי לכם, בית משפט, יש שופט תורן כל הזמן, עורכי דין יודעים להשיג אותם, שולחים להם בקשה במעמד צד אחד. זה הדרך, אל תנסו דרך אחרת. עכשיו השעה 20:18, אני נותן לכם עוד 10 דקות, עוד 10 דקות להתפזר בצורה שקטה. אני אומר עוד הפעם, אני נותן לכם עוד 10 דקות להתפזר אחרי שאני עומד פה 40 דקות. במידה ולא תתפזרו מרצונכם החופשי, אנחנו נאלץ להשתמש בכוח לפזר אתכם. כל מי שיתנגד, התנגדות פסיבית או התנגדות אקטיבית, ייתכן ויעצר. אני מבקש עוד הפעם, יש פה ילדים, אני לא רוצה להשתמש בכוח אל מול הילדים. אני מבקש מכם, עוד 10 דקות אנחנו מפזרים, הטרקטור ממשיך לעבוד. אבי, 10 דקות. גם לא שעה ולא שעתיים. לא, שעה. 12 שעות. 12 שעות אנחנו נסדר.